ערב טוב, ערב טוב אבי. ערב טוב גדי. אבי וגדי. אבי וגדי. היום תוכניתנו אנחנו מראיינים בן אדם שנחטף על ידי חייזרים. אתם בטח שמעתם הרבה סיפורים בנושא, והנה סיפור ממקור ראשון. ערב טוב לך יעקב. ערב טוב. יעקב, אתה עדיין בהלם ממה שקרה. אה? בוא תספר לנו את הסיפור המרתק שלך. אני אספר. יום אחד היה מזג אוויר. אני יורד למטה לטייל, מטייל, מבסוט, מטייל, נהנה מהטיול, כיף לי, ממש כיף לי, בטיול, ממש כפקוף של טיול, מבסוט, פתאום הבחנתי לב בסקינה. סקינה, מהשורש מבוגר. לא חשדתי בה, עשתה לי משהו, לא, למה שאני אחשוד בה? אתה רואה סקינה, אתה חושד בה? גם אני לא. כביכול סקינה עומדת, מזדקנת לה, לא חשדתי בה, סקינה, נטו. לא חשדתי בה. בוא נתקדם. הנה, המתח מגיע. בבקשה. ואז מאחוריה עמד בחור עם חזות מזרחית. לא חשדתי בו. מה, עשה לי משהו? למה שאני אחשוד בו? מה, אני חשדניסט? ואז, עכשיו, זה המתח. הנה המתח. בבקשה. מתח. הבחור עם החזות רץ וחטף לה את התיק. פה חשדתי. הרמתי מקל והתחלתי לטיני, תחזיר לה את התיק, פושע, תחזיר לה את התיק, קרימינולוג, תחזיר לה את התיק, ואני מדריך עליו, ומדריך עליו, ואז ראיתי בעצם שאני מרביץ לסקינה. אוקיי. אמרתי לה, סליחה שאני מנומס. סליחה, שנייה, בואו נגיע לחלק שבו אתה נחטף על ידי החייזרים. שזה עיקר התוכנית שלנו. מה עשיתי? שנחטפת על ידי החייזרים, בבקשה. יש פה טעות, אני הצלתי זקנה, משוד. אמרתם, תבוא תספר על זה, אני לא מבין בחמזזים. אני מדריך עליו, ומדריך עליו, לקחת... ואז, אוקיי, ואז הם חטפו אותך? מי חטף? תגיד משהו על זה, ואז היית שם ברחוב... אני הצלתי זקנה! והנה זה חוזר אליך היום הזה. תגיד משהו קטן, תעשה את ג'סטאפ. ואז היית שם ברחוב, ומה הם עשו? תגיד, ואז? ואז? הנה? ואז? הנה, אתה כבר נזכר? אני נזכר. יעקב, ואז? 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 ואז הסקנה התפצלה לי שתיים. מתוך היצא אור חזק של הבמים. זה טוב מה ש... כן. עליו הייתה מדובקת חללית עם סקוטש. ואז החללית הסתובבה בצורה אליפסיסטית. והיא נחתה לידי. הופ, הופ. ואז עם שלוש קרן לייזרים. פלופי, פלופי, פלופי. נחת המנהיג שלהם. 5,000 מטר גובה, בלי להגזים. אוקיי, תודה רבה לך. לא, רגע, זה יפה. ואז הוא בא לאכול אותי, המנהיג שלהם, והוא בא לבלוע אותי. אמרתי לו, אל תאכל אותי, יש לי שם ילדים. תאכל אותם, למה שיאכל אותי? מה זה פיר? תודה רבה. מה עם הסקנה? לא עכשיו, תגיד לי שיהיה על הסקנה. אוקיי, אם כן בן אדם שנחטף על ידי החייזרים. נחטף על ידי החללית, בלעה אותי. הופ, הופ, הופ. בשבוע הבא... והגעתי לחלל, ושם בפנים החללית אתה מרגיש כמו אתה בתוך חללית. זה מדהים, מדהים, מדהים. ומלא אבמים עם לייזרים ושקפקפים, ואוזניים פה, ככה, הופ, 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 על הראש. תחול ענק, מדובק, תחול מדמה. אוקיי. עם לשון בגב, מתנפנף למטה, וכמח, מלא כמחים של כמח, ולולב מתלבלב על הראש, לולב מתלבלב, וכל האצבעות שלהם, זרת, מלא זרטות, וכל המבנה פנים שלהם בכלל בתחת. אוקיי. זה מצחיק שאמרתי תחת, כי זה גס, באמת, הנה, תחת. אני מבין שהם עשו עליך ניסויים, זה חלק הקשה. כן, הם אמרו לי, תתחתן עם זאת, ועם זאת. לא. מגעילות, איפה אני אשים לה את הטבעת? על הלולב? אמרתי להם, לא מתחתנים, ואני גם נגד המוסד הזה. לא משנה, לסיום. רגע, בן אדם, תביא לפטפט רגע, שאתה מלחיץ את זה, ואז אמרתי להם, שיקחו אותי לירח, למה אף פעם לא הייתי, נסענו
נסענו לכיוון הירח. בדרך עברנו ליד שביל החלב. לקחתי שוקו. נסענו. הגענו לירח. אבל לא הכניסו אותנו, למה היה ירח מלא. מפוצץ. לסיום? לסיום. איך אתה מסכם את ההיכרות שלך עם אותם חייזרים? איך הייתה ההיכרות? שלום, שלום, מה נשמע? בסדר, אני בסדר, איך אתה? מה, ההיכרות הראשונה... לא משנה. ההיכרות הראשונה? לא. משחקי היכרות. עזוב, אני מצטער ששאלתי אותך. אני מצטער שתשתוק. משחקי היכרות. What's your name? Your name is Yaakov. What's your name? Your name is Anyo. תודה רבה לך.